בכיכר ביום שישי, החבר'ה בפינה עומדים, אני ויואל ומשה, פלטיאל ורן. מסתכלים על הבנות ומרחלים, גמרנו את הלימודים, יואל מסמן שכדאי להתקדם לברן. גיל 16, הכל כזה מין קצה ודובדבנים. גיל 16, רומן ראשון מוביל לרומן שני. גבי מתוקה כמרמלד ודינה שערה בהיר. יואל אז שואל אם אפשר לדבר איתן, אמא לא תהיה עד מאוחר ואבא לא נמצא בעיר. אני אל יואל מסתכל לקבל סימן. גיל 16, הכל קורה, הבנות מחפשות שמה
לכבות אותי. אלף כפיים לא יצליחו לכבות אותי. לכבות אותי.
עברו לדון פיל מוצנח פיזר עשן ונסו החבר'ה על נפשם רצו רצו ארבעתם לכיוון הלוויתן הנביא והחיית פוליטיקאי וילד כאן רוח ימית נשבה קרירה אמא מודאגת התעוררה הסתובבה ראתה משמאל דני בונה ארמון בחור אמא ודני הלכו לים חשבנו מה כדאי לשיר ביחד עם קהל מה שהוא לא מסובך אולי אפילו קל חרשנו אלף מנגינות ואלף המנונים ובסוף מצאנו מנגינה אך אין לנו מילים מולדת או פזמון לשנות 30 או איזה שיר על השלום מוקדש לחיילים אך מכל הסימפוזיונים לא יצא לנו דבר כי בסוף תמיד חזרנו לאותו פזמון מוזר שיר כמו חתן עם הקלה עשינו שמיניות והתפתלנו מכאב אך כשנכנסים לבעיה נותר רק לצפצף מה שיש רוני
שהגיע כתבתי שיר, אמנם אני עוד לא מזיע אבל איני מסתיר את שוקתי אל העונה ששמה קץ לקור, ולכבודה עם עיפרון כתבתי שיר מזמור. עם בגד ים יצאתי פעם אל חוף ביום אביב, צמיחה מבד, עיתון ביד ושמש מסביב, מצאתי חול פנוי מכל אדם ובהמה, ואת עצמי פרקדתי בין ים ליבשה, גלים על פני המים ושקט של שמיים, חלום אביב עולה ואותי הוא ממלא. מציל בטל שכב בצל השגיח על הנוף, ושתי זקנות על כיסאות אמרו לו בוקר טוב, אדון פועל המתעמל פשט מכנס שחור, הוריד חולצה נתן קפיצה וסלת לאחור, גלים על פני המים ושקט של שמיים, חלום אביב עולה ואותי הוא ממלא. יושב וחושב עליה
לשמוע שקט שקט בזדון נפי נפי בזדון אגד אגד לצאת מכאן שקט שקט אנשים ברחוב הולכים כמויות של אלפי סרוכים כל אחד אומר תתנה תמכות שיש מה סיפור מטוסים מעל מעופפים אוטובוסים מצפצפים חדשות מעללות מעט קנות את הציבור קצת שמוע שקט שקט בסגונה מפה מפה בסון אגד אגד שקט שקט נתן נתן אגד אגד מקרר למיטה
למיטה נכנס אך לא ישן, השכן שלי נגן שופן, זאת עבודה. הוא מלמד סנטר. קשה לדעת מה יום ילד לו, אבל אני בעד להתעורר בו ולא לומר נואש, כי מחר תמיד מגיע יום חדש. כבר צריך להתעורר, לא צריך להתעורר. כבר צריך להתעורר, לא צריך להתעורר. כבר
Bye.
לשבת עד שיום אחד עלתי על סילון לון לון והתעסה ליבשת המוזהבת עזבה את האמא והמשפחה עזבה את הבית והמלתחה נסע לקליפורניה גרה שם עם סוניה יחד בדירה סחורה הסתר בעיניים אך בינתיים שום דבר עוד לא קרה הימים חלפו לאט כמו שעון נון נון לא חיכה לה שום משיח באופק עד שיום אחד פגשה היא בחור רון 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 איטלקי שקצת תקפיץ לה את הדופק עזבה את סוניה ואת הדירה עזבה משענת וחברה עברה לגור עם טוני בשלל או קנלוני הם חיו בסגנון מסור ויום אחד היא קמה רק פיג'מה נשארה מהבחור אל הרחובות יצא ואל הדירה חזרה אל האמא והמשפחה עכשיו היא מסתובבת בחולון עובדת צומת פה וצומת שם לחבר'ה מספרת מתארת איך כבשה את העולם ציפי פרימו מחולון רק עם אופנוע, רק עם אופנוע,
משנה מה נשחק, הכל עניין של תחבורה. בגלל איסוס על כל סטוס לא ראיתי הצגה שנייה.
כתום ושיער פרוע, טיפת קולון ומבט קרוע. לידיה, תגידי לאן, לידיה תגידי, תגידי לאן. קלות עוברת וברמזור היא פשוט דוהרת. לידיה, תגידי לאן, לידיה תגידי, תגידי לאן. 130 קילומטר לשעה, וסוסיתה קרמן אדומה, אל הגברת מנטורי. Let's go.
שטה ספינה אל הים וכחול יפריד בינך וביני שטה ספינה אל הים וכחול יפריד בינך וביני שוב אל הדרך אני יוצא שטי מרוח ים פתוח בין זיכרונות על גלים אצפה אחכה
לפני חצי שנה היא התיישבה ליד שתר לתת חיים למסיבה, התחילה לנגן ולא הייתה לזה כל הצדקה, חשבה היא מנגנת אך בעצם מתקנת את הטאוי באמצע נגינה. אני מבחינתי אני מבדיל בין כל הפטיפון, כל הנוכחים אמרו שזה נשמע כל כך היום שהסתתה לגנם ובעצם מתקנת את הטאוי באמצע נגינה. אמרתי לה זה לא יפה, אמרה לי מה זה לא יפה, אמרתי לה זה לא נומס, אמרה לי מה פה לא נומס, שאת לך מנגנת ובעצם מתקנת את הטאוי באמצע נגינה. אז היא אמרה חכם אתה נראה אותך בסנקרן אתה, ואם אתה כל כך גאון אז איפה נהיה את המקום, ואז אתה נגן לי וחליל את התקן לי את הטאוי באמצע נגינה. אמרתי לה זה לא באפסטר אצלי זה מלדה ולנגן אני יכול ברם מילה מסיבמור ולא יש שום צורך לתקן לכל האורך את הטאוי באמצע נגינה. אז היא אמרה יפה מאוד באמת חבר כל הכבוד, אך בוא נעזוב את הדיבורים, נשמע דוגמה מהקלידים שבאת מנגן לי ובטוח מתקן לי את הטאוי באמצע נגינה. אז התיישבתי מחייך בינינו לא ידעתי איך אוכל לצאת מהעניין, שנים אני כבר לא בסמכן ואיך אוכל להצליח לתקן בשביל תשגיח את הטאוי באמצע נגינה. פתאום התחלתי לנגן את הצ'יט של בטהובן ומסביבי מחאו כפיים אפילו ארתור רובינשטיין, ולא רק שניגנתי אך לרגע לא תיקנתי את הטאוי באמצע נגינה. שמה בשקט במקומה בלי לחשוב על הכבוד פתאום הכניסה לי אגרוף ואז אני הבנתי שטעיתי שאני